אהלן, צופי וגולשי ויינט, אנחנו ביום שלישי, מזג אוויר לא יציב, כמו שאתם רואים, בהרבה מקומות בארץ יורדים גשמים מקומיים. רוב הזמן לא תראו גשם, אבל תראו את מצב השמיים עכשיו, אפשר לראות את זה כאן היטב עם הגשם שנכנס מכיוון הים באזור הרצליה תל אביב בשעות הבוקר, אפילו שומעים את הרעמים ברקע. תשמעו טוב טוב, תקשיבו טוב טוב, תצליחו לשמוע את זה. וזה המצב היום, מדי פעם גשמים, אפילו ברקים ורעמים. רואים את זה גם בתמונת הלוויין, טוב טוב, עם הכתמים הקטנים האלה שנכנסים, זה לא משהו מסודר וגדול, אבל זה המצב במהלך היום. במיוחד בחוף ובשפלה, הטמפרטורה גם ירדה. אבל מה שקורה בהמשך זה שמחר וביום חמישי בבוקר, סיפור אחר לגמרי, גשם, סופות רעמים, סכנה חמורה להצפות, בגלל הגשם הראשון הים עדיין חם, ועננים מייצרים המון המון אנרגיה בעונה הזאת. הגשם יתחיל בצפון ובמרכז, יגיע לקראת רביעי בלילה גם לצפון הנגב, השיא ברביעי אחר הצהריים והערב, חמישי מהר מאוד זה ילך ויעלם, זאת אומרת בבוקר עדיין יהיה גשם חזק, וכבר מהצהריים הגשמים יהיו בהפוגות ארוכות יותר. יום שישי אנחנו נראה גשמים מקומיים, עדיין מזג אוויר יהיה קריר, יהיה משהו דומה להיום פחות או יותר, אבל שבת עושה רושם של שבת נפלאה, עם אוויר צח ונקי, ואחר כך לא רואים גשם משמעותי באופק. זאת אומרת, היום מקומי, רביעי וקצת חמישי, ממש סיפור של חורף. הגיע הזמן, לא? עדכונים כאן בוויינט כל הזמן, אני ממתין לכם, שיהיה לכם יופי של יום, ביי ביי.